בפברואר 2002 הייתה התקפה על מחסום ליד רמאללה, מחסום עין עריק. עם פלסטיני או שניים, אני לא זוכר, תקפו מחסום צהלי, הרגו שם חמישה חיילים של הנדסה והצליחו לברוח. והיה שוק מאוד משמעותי בכל צהל על הסיטואציה הזאת. איך גם הצליחו להרוג כל כך הרבה פלסטינים, איך הפלסטינים הצליחו להרוג כל כך הרבה חיילים ישראלים, וגם איך הם הצליחו לברוח. ואנחנו מיד אחר כך, קרה בלילה, למחרת כבר קיבלנו פקודה לצאת ולתקוף מספר מחסומים של שוטרים פלסטינים סמוך לשכם. מעולם לא קיבלנו פקודה כזאת, מעולם גם השוטרים הפלסטינים לא היוו עבורנו אויב. ההוראות פתיחה עד אותו שלב היו מאוד ברורות כלפי שוטרים פלסטינים. לא לראות עליהם. למרות שהם נושאים נשק, הפקודות, הוראות פתיחה באש, הם כל מי שנושא נשק ירי על מנת להרוג, והיו הוראות ספציפיות כלפי שוטרים פלסטינים שלא יורים עליהם. גם הם מורחבו, אמרו, אם מישהו מסתובב סמוך למחסום של שוטרים פלסטינים, למרות שהוא לא לבוש מדים ויש עליו נשק, לא לפתוח באש, יכול להיות שזה שוטר פלסטיני שחוזר עכשיו הביתה מהמשמרת. כלומר, היו הוראות פתיחה באש מאוד ברורות על שוטרים פלסטינים, לא לפגוע בהם. והנה אנחנו מקבלים פקודה עם שינוי של 180 מעלות יחסית למה שהיה קודם, לתקוף שלושה מחסומים של שוטרים פלסטינים סמוך לשכם, והפקודה הייתה להרוג את כל מי שנמצא במחסום. לא ידענו מי זה, לא ידענו שמות של שוטרים פלסטינים שהם מעורבים בפעילות טרור, או שהם ביצעו בעבר, וזה בניגוד לכל מעצר קטן של כלשהו שידענו בדיוק מי אותו בן אדם, מי הוא בני משפחתו, ידענו הכל. פה לא ידענו כלום. כלומר, זה לא איזשהו משהו שאנחנו הולכים לחסל איזשהו מישהו ספציפי. הפקודה הייתה להרוג את כל השוטרים הפלסטינים שנמצאים במחסום. בתדריך שקיבלנו לפני, סיפרו לנו על מה שקרה בעין עריק, ועל זה שאנחנו הולכים לעשות מה שאנחנו הולכים לעשות, את ההתקפה על המחסומים. לא השתמשו במילה נקמה. לא אמרו, זה מה שהפלסטינים עשו לנו, עכשיו אנחנו חוזרים ונוקמים, אבל זה היה באוויר, זה היה ברור שזה מה שקורה. לא סתם מזכירים בתדריך את האירוע בעין עריק. גם הקרבה של הזמנים, זה היה לנו, היה ברור לכולם בחדר שזה מה שאנחנו עושים, שאנחנו נוקמים. ובאותו ערב אנחנו, היחידה שלנו תקפה שלושה מחסומים סמוך לשכם, ובאותו זמן יחידת יעל של ההנדסה תקפה איזשהו מחסום סמוך לרמאללה באותו זמן. ובסוף הערב, עם כל שתי היחידות, היו 15 שוטרים פלסטינים הרוגים. שחלק ניכר היה אצלנו ביחידה, במחסום הספציפי שאנחנו תקפנו. אחר כך גם מפקד היחידה שלנו, כל ההתקלות הזאת, ההתקפה הזאת, הייתה צולמה בווידאו, מאיזושהי נקודת תצפית. ורואים איך אנחנו מפתיעים מחסום עם מספר שוטרים פלסטינים, מפתיעים כי לא היה להם שום סיבה לחשוב שאנחנו תוקפים אותם. לפעמים גם היה איזשהו תמיד
לפני פעילויות או לקראת פעילויות היה תיאום עם ה-DCO שאמר שאנחנו פועלים בגזרה ושהם לא יפתחו עלינו באש. אז לא, לא היה להם שום סיבה לחשוב, הנה אנחנו באים ותוקפים אותם. והיה שם, נוצרה שם סיטואציה שבהם גם אחד מה... היה שם סיטואציה של לחימה, שהשוטרים הפלסטינים נכנסו לנו באש, והיה שם איזשהם מספר דקות של לחימה, והכל צולם. ומפקד היחידה שלנו אחר כך הסתובב עם, עם הסרט וידאו הזה בגאווה רבה, כי רואים אותו שם נלחם. ואחר כך הכינו טלקים גדולים, קרטונים גדולים עם, עם מפות וכל הכיווני תקיפה של, של המחסומים כדי לחנך את הדור הצעיר, את החיילים הצעירים. וזה גם הוידאו וגם התדריכים האלה היו... היה לי מאוד מאוד קשה איתם, זה היה נראה לי מה שאנחנו עושים ו... לא אגיד אבסורד, זה היה מין סיטואציה מוזרה כזאת, כי מה, מה עשינו בעצם? הפתענו שוטרים פלסטינים, הרגנו שוטרים פלסטינים, הרבה מאוד שוטרים פלסטינים, שלא לא תקפו אותנו, לא היוו עבורנו, איזושהי סכנה. ואחר כך אנחנו עוד מתרברבים על זה, על איך הצלחנו בלחימה הזו שהייתה שם לנצח. לא היה שום בעיה לעצור אותם, להקיף את המחסום, לדרוש מהם להניח את הנשק, ואז אם הם פותחים באש, לפתוח באש. לא היה ניסיון כזה, היה ניסיון להרוג את כל מי שנמצא במחסום.